מדף הספרים של תמר. פינתה של הקריינית תמר לוין. שלום לכם ותודה רבה ששבתם אלינו למדף הספרים של תמר. אני תמר לוין ואני מגישה לכם מדי חודש פינה להמלצת ספרים כאן מהספרייה המרכזית לעברים. והפעם פינתנו תעסוק בסיפורים שקשורים בהגירה, סיפורי מהגרים. הגירה זה משהו שמאוד מאוד נוכח במציאות הישראלית, בכל מיני גוונים, אם זה מהגרים יהודים שעלו לארץ, מה שאנחנו קוראים עולים, כי להגר לישראל זו עלייה, ונוכחה טובה מזה לכמה שפה היא דבר משמעותי בתוך תרבות, ואם זה הרחש שעובר בגלים בתוך החברה הישראלית לגבי, שימו לב, ירידה מהארץ ומעבר לארץ אחרת, כי לא מצאנו את עצמנו, כי אי אפשר לחיות כאן, כי עשינו רילוקיישן, כבר לא יכולנו לחזור. כמובן שהגירה היא תופעה גדולה הרבה יותר מגבולות ארצנו הקטנטונת, ורשימת הספרים שלנו מביאה גם סיפורים של מעבר לים וליהדות ולמציאות הישראלית. המאגר הוא תמיד אדם קרוע במידה מסוימת. הוא לא שייך למקום שממנו הוא בא, כי הוא עזב אותו, לעולם לא יחוש שייכות מלאה למקום אליו הגיע, כי הוא לא נולד בו. והדבר הזה מייצר קר פורה ונפלא לסיפורים שיכולים להיות מרגשים, מצחיקים, ובעיקר נותנים לנו, האנשים שנולדו וחיים וכנראה גם ימותו במולדתם, הצצה אל תוך הקרע הזה. אז הספר הראשון ברשימה נקרא היקשרויות הזאת, מאת ויויאן גורניק. זה ספר נפלא שנחשפתי אליו ממש לאחרונה כי אני הקלטתי אותו כאן, וזה אחד הדברים שאני הכי אוהבת בספרייה הזו, כי יצא לי לקרוא פה דברים שלא בהכרח הייתי שולפת מהמדף בחנות הספרים או בספרייה העירונית. ויויאן גורניק היא סופרת אמריקאית ותיקה ומוערכת, ורק לאחרונה התחילו לתרגם אותה לעברית. הספר הזה למשל יצא ב-1987, אז תודה רבה להוצאת 9 נשמות על כך שתרגם אותו לעברית עכשיו. קודם כל הוא כתוב מצוין, הוא מצחיק ומרגש מאוד, הוא מעורר מחשבה. יש בו דמויות נהדרות שהעיקריות בהן היא הדוברת, בת דמותה של הסופרת ואימא שלה, שהיא מהגרת יהודיה ממעמד הפועלים. הן מטיילות ברחבי מנהטן, וגם הסיפור נודד מההווה בו שתיהן נשים בוגרות, לילדותה של הדוברת בבניין שבו הן גרו, שכולו מאוכלס מהגרים יהודיים, בניו יורק של שנות ה-40 וה-50. אפשר להאזין לו בקולי, אני מקווה שעשיתי לו שירות טוב, כי זה מגיע לו. הספר הבא שלנו נקרא תריסה רוסי, וכתב אותו ולדימיר נבוקוב. זוהי אסופת סיפורים קצרים שכתב נבוקוב שהיה מהגר בעצמו. המשפחה שלו ברחה מרוסיה לאנגליה, ואחר כך הוא עבר לגרמניה, משם לצרפת, ארצות הברית, וסיים את חייו בשוויץ. הסיפורים בתריסה רוסי הם סיפורים של מהגרים רוסים שעזבו את רוסיה, כמו נבוקוב עצמו, בעקבות המהפכה הבולשוויקית ב-1917. אלה אנשים אבודים ועקורים שאיבדו קשר עם המולדת שלהם ולא נטמעו בחברה החדשה, אלא נשארו זרים וגולים. ההתמודדויות שלהם הן יומיומיות, אבל הן הישרדותיות, ויש בזה משהו מאוד יפה ועצוב, וזאת גם ספרות רוסית טובה, למי שאוהב את הז'אנר. הקליט את הספר יצחק ברקת. הספר הבא נקרא חוג שמחת המזל, מאת אמי טן. זה ספר שקראתי בנעוריי, מאוד אהבתי את כל הספרים של אמי טן, אבל את חוג שמחת המזל אני זוכרת הכי טוב, אני חושבת שזה בגלל שהיה גם עיבוד לסרט שמאוד אהבתי כנערה. והסרט מתאר את ההתנגשות בין התרבות הסינית והתרבות המערבית, כפי שהיא מתבטאת ביחסים שבין אימהות שנולדו וגדלו בסין והיגרו לארצות הברית, ושם נולדו הבנות שלהן. מחוץ לבית הבנות הן סיניות, אבל בתוך הבית הבנות הן אמריקאיות, זאת אומרת, למרות שהן נולדו בארצות הברית, הן חצויות בעצמן. הספר מורכב מ4 סיפורים, 4 אמהות ל4 בנות, הוא מאוד ממחיש את ההתמודדות הזאת של ילדי מהגרים, ויש פה איזשהו אירוע שמוביל את העלילה לאורך הספר, ונטען בהרבה מאוד משמעות, כשאנחנו הולכים ומעמיקים אל תוך הסיפורים של הנשים הללו. הסופרת אמי טן נולדה בקליפורניה להורים שהיגרו מסין לארצות הברית, וחוג שמחת המזל זה היה הספר הראשון שלה, ותוך זמן קצר מאוד הוא הפך לרב מחר. את הספר הקליטה זהבה מנולי. הספר הבא נקרא מזוודה על השלג מאת אולה גרויסמן. זה ספר ישראלי שכתבה אולה גרויסמן שעלתה לארץ ממוסקבה ב-1972 עם ההורים שלה, היא הייתה בת 7 אז, והספר מביא את סיפורה של לנה שגדלה להורים שגוננו על עברם בשתיקה עיקשת, כך שלמעשה היא לא יודעת דבר על הילדות שלה ועל המשפחה שהיא נולדה אליה. כשהיא גדלה, הנתק הזה מתחיל להפריע לה, והיא יוצאת למסע אל מולדתה, ברית המועצות, שהיא מקום שונה לחלוטין מהארץ שהיא עזבה, כדי להביא לשם את האפר של סבא שלה.
כמובן שהמסע מסתבך, והמסך שההורים רקמו על חיי הנפרם אט אט ומגלה את הסבך המשפחתי, שלא משאיר אותה אדישה אליו, וגם לא אותנו הקוראים. יש פה דילמות מהסוג שבו אין טובים ורעים מוחלטים, המציאות היא מורכבת, בטח כשהיא כל כך קשה ואכזרית כלפי אנשים שנאלצו לברוח ממולדתם. הקליטה את הספר אהובה קיינר. הספר הבא נקרא קלקידן וכתבה אותו דורית אורקד. כשסיפרתי לבת שלי שאני עושה רשימת המלצות של ספרי הגירה, הסברתי לה שזה סיפורים של אנשים שנולדו בארץ אחת ועברו לארץ אחרת. ואז ישר אמרה לי, כמו לוקוס ופולינה, שזה ילדים מהכיתה שלה. אז החלטתי שאני רוצה להכניס לרשימה הזאת גם ספר ילדים ונוער אחד, ובגלל שלא יצא לי לקרוא אחד כזה לאחרונה, חיפשתי ספרים שיצאו בשנים האחרונות ולצערי לא ממש מצאתי. זה לא אומר שאין, פשוט שאני לא מצאתי אותם. ואם אתם מכירים כאלה, בבקשה כתבו לנו אותם בתגובות. מה שכן מצאתי היה ספר בשם קלקידן שנכתב על ידי הסופרת דורית אורגד ב-2006 על נער אתיופי שחווה קשיים אבל נשאר אופטימי. בשנת 2012 הספר זכה בפרס הספריות הציבוריות לספרות ילדים, ואת ההשראה לכתיבת הספר קיבלה דורית אורגד לאחר ששמעה על נער שהוא מאוד מצטיין גם בלימודים וגם מבחינה חברתית, והוא מאוד מצליח למרות כל הקשיים שהוא והמשפחה שלו צריכים להתמודד איתם, והוא נשאר כל הזמן אופטימי וחיובי. אז היא ביססה את הספר, את הנער בספר, על אופיו של הילד הזה. קלקידן הוא נער בן 14 שמשפחתו מתפרקת, אמו נפטרה ואביו נופל קורבן לעוקץ של איזה שרלטן שמעסיק אותו, האחים נפוצים לכל הרוחות ונאלצים להתמודד לבד עם החברה הישראלית שמגלה רבדים שונים של גזענות כלפיהם, אבל קלקידן שמגלה את המוזיקליות שלו מתחיל לעסוק בה, הוא נער אופטימי, יש לו הרבה חוסן נפשי והוא מכיר ביכולותיו ומאמין בעצמו ובכישורים שלו, הוא מתגבר על הקשיים ומצליח לאחד את המשפחה. בתכלס, לא רציתי לקחת ספר שנכתב על אדם שחור על ידי אדם לבן. ועם כל הכבוד לדורית אורגד, שכתבה ספרי נוער מצוינים ועשתה הרבה מאוד כבוד לקהילה האתיופית, בזמן שאף אחד לא סיפר את הסיפורים האלה, כל התחקיר שבעולם לא ישווה לאדם שכותב מדם ליבו. אז למה בחרתי את הספר הזה? כי לפני 20 שנה הכרתי בחור מהמם בשם קלקידן, שגם לא היה הרכב מוזיקלי, ואני לא יודעת אם עליו ביססה אורגד את הספר, שמבוסס דרך אגב על נער אמיתי שהכירה. מה שבטוח, כל הקלקידנים שבחוץ, תכתבו את הסיפורים שלכם, כולנו צריכים לדעת אותם. את הספר הקליטה תמר עמית. וזהו, עד כאן להפעם מדף הספרים של תמר, מהספרייה המרכזית לעברים. אני תמר לוין, ואני רוצה להודות לאורי פלג על הצילום וההקלטה, לניר סייג על העריכה הטכנית, לדינה על ההגעה, ולנועה מקוטונס על ההפקה, ובהזדמנות הזאת לאחל לו בהצלחה בכל אשר יבחר. וגם לכם, תודה שהייתם איתנו והצטרפו אלינו גם בחודש הבא.